אוקיי, הסרטון הזה התמקד בשלב מתקדם של החקירת מידע, ריקונסנס, שלב שלפני הביצוע, ניצול האקספלויטס, הוולנרביליטיז שנמצא. היום כל ארגון בסיסי לפחות יש לו פיירוול, אפילו ברמה מינימלית של ברמה של IP פילטרים. שלא נדבר על ארגונים, אוקיי, שלוקחים פיירוולים יותר מתקדמים, סטייטפול והאפליקיישן וויר פיירוול, וארגונים שמקשיחים עוד יותר את הסביבה שלהם באמצעות ציודים נוספים כמו IDS, IPS וכיוצא בזה. אז החוכמה היא, זה שלב שאנחנו כבר מבצעים בדיקות מחשוב מול הציודי תקשורת והשרתים של הארגון, ואנחנו למעשה נרצה להישאר כמה שפחות יבחינו בנו וכמה שפחות יוכלו לשים לב לנו ולחסום אותנו. ואני אראה מספר שיטות, ואני אראה גם איך מתמגנים. אוקיי, אז בואו נתחיל. אז זה התרשים הבסיסי, יהיה לי פה מכונה של קאלי או בקטרק לצורך העניין, PC. יהיה פה, אנחנו נדמה כאילו אנחנו באים מחוץ לארגון. יהיה פה פיירוול עם מודול של IPS, שאנחנו נצרף אותו בשלב מסוים, אנחנו נעשה את הכל בצורה הדרגתית, ומאחורה יהיה לי אפאצ'י סרבר, ווב סרבר שירוץ, שיהיה ממוגן על ידי הציוד הזה. אוקיי, אז נעבור לסביבה. אז זה המכונה התקלי שלי. אוקיי, ה-IP שלה הוא 10.0.0.140. יש לי פה הרבה מכונות, לא נשתמש בכולם בסרטון הזה, אבל אנחנו בסרטונים אחרים נשלב אותם. פה יש לי מכונת לינוקס, אוקיי, כתוב שהיא פאפט, זה שימשתי לצורך הדרכה אחרת, אבל לצורך העניין אפשר לשנות את זה פה ל-www. אוקיי, וסבש. אוקיי, שזה יהיה יותר ברור. והיא נמצאת ברשת, אפשר לראות, 192.168.1. אוקיי, אז סל 192.168.1, הרשת החיצונית זה 10.0.0.0 של 24. אוקיי, ובוא נלך, הפיירוול שאני משתמש בו זה פיירוול מבוסס נקרא PFSense, אוקיי? שאנחנו נעבור, זה מוצר אופן סס שכבר עשור, שרץ הרבה מאוד שנים, לפחות 10 שנים, הוא כבר מצ'ור, יש לו הרבה סרוויסים, אנחנו נעבור קצת עליו. המטרה זה לא ללמד את הפיירוול הזה, אבל אנחנו ניגע בכל מיני דברים. אוקיי, אז בוא נסתכל על למעשה על ה-PF Sense, כי הכלי, מכונת כלי, PC כלי שממנו מבצע את הבדיקות, והווב סרבר הם בסך הכל, הווב סרבר זה ווב סרבר שמאזין על פורט 80, עיקר ההגדרות התבצעו פה. אז פה יש לנו את ה-Firewall. Firewall יש לו כרגע לפחות שני אינטרפסים. אוקיי, נלך לאום, אתם רואים יש פה 1 עם הרשת החיצונית 10.0.0 והרשת הפנימית היא ברשת 192.168.1. אוקיי, עכשיו אני למעשה צריך להגדיר כדי לבצע תעבורה בסיסית. בוא נגיד המכונה הזאת זה מכונה של Windows שהיא נמצאת גם ברשת 192.168.1.0, היא בתוך נעשה פה CMD לווינדוס 7 שהוא ה-IP שלו הוא 192.168.1.200, הוא גם נמצא בתוך הרשת שממוגנת, הרשת הלאנית לצורך העניין. אוקיי, ואני כרגע מתחבר לממשק ניהול, אתם רואים לכתובת הזאת שהיא חשופה רק כמובן מבפנים, ומה שאני צריך לעשות זה להגדיר רולים. קודם כל הרולים הבסיסיים שזה בבילדין עם הפיירוול שמאפשר לי לצאת החוצה, זה לא צריך לעשות כלום חוץ מלהגדיר את ה-WAN וה-LAN, זה by default. by default אני בא, אוקיי,
אוקיי, כמובן שצריך DNS, אני, firewall מאפשר לי מ-in ל-out. אוקיי, אנחנו רואים פה שהצלחנו לצאת החוצה לאינטרנט. אוקיי, אם נלך ל-firewall rules, הלוג שלו, אתם רואים שם דרך הסטטוס, system logs, ונלך ל-firewall. יכול להיות שהרולים האלה, הבילטין רולס, צריך להסתכל, הם לא מאפשרים לוגינג, אוקיי? אז ניגע בזה בהמשך, אנחנו נראה איך מאפשרים לוג ברולים, אבל מה שאנחנו יכולים לראות זה שבי דיפולט, אנחנו יכולים לצאת החוצה לאינטרנט דרך הרשת הפנימית שהיא ב-192.168, דרך הראוטר החוצה, דרך הפיירול החוצה. עכשיו אנחנו נתמקד מהבחוץ לבפנים, אוקיי? אז דבר ראשון שרציתי לעשות זה כמובן כדי לאפשר הבדיקות כמובן יעשו, אנחנו נאפשר את פורט 80 שזה הפורט של HTTP שהוא או פורט 443 בדרך כלל יהיו פתוחים בפיירוולים, כיוון שכל ארגון היום שמחשיב את עצמו מאפשר גישה לווב כלשהו, לפחות לווב, ולכן לא חוסמים את הפורט הזה. אמנם יש לזה הרבה, אפשר לעשות עליו הרבה הגבלות, אבל הפורט צריך להיות פתוח. אבל איך אנחנו מאפשרים את זה? הפיירוול בי דיפולט לא מאפשר, אז אני רק מראה שמי שרוצה לשחזר, אז הוא צריך כמובן להגדיר שני רולים. רול אחד, רול של נאט, אוקיי? כי בסך הכל אנחנו רוצים למעשה לעשות סוג של פורט פורוורדין, אוקיי? כי מי שירצה לגשת לשירות, או רוצה לגשת לשרת הווב שנמצא בתוך הרשת הפנימית, למעשה אנחנו צריכים לעשות forwarding, כי הוא למעשה פונה לשרת ל-10.0.0.147, לרגל החיצונית של הפיירוול. אוקיי? אם נפתח את הרול, אז אפשר פה לראות, אוקיי, שהאינטרפס 1, TCP, אוקיי, פה אני מגדיר לו למי לעשות redirect, הוא כמובן ה-destination, הוא יזין על ה-1 address, אוקיי, יצפה לפורט רנג' 80, כרגע זה לא רלוונטי כי זה רק פורט אחד, ויעשה רידירקט למכונה שהכתובת הפנימית שלה 192.168.1.100 לפורט HTTP. אוקיי, ואז זה למעשה הרול של הנאט. עכשיו בואו נראה קצת, נעשה פה קנסל ונראה שהרול של הנאט, אתם רואים יש פה firewall rule ID, הוא צריך, הנאט למעשה מאפשר לי לעשות את התרגום הזה של אני משנה את ה-destination address מ-10.0.0.147 ל-192.168.1.100, אוקיי? כי למעשה מבחוץ יצביעו, מכירים את הכתובות החיצוניות. אבל מלבד השינוי של הכתובת אני גם צריך לאפשר את זה ברמה של firewall rules, ואז למעשה אני מאפשר את זה פה באמצעות הרול הזה שיצרתי. שימו לב שהוא, יש פה מפה, כשזה פס אני מאפשר, וכשזה grayed out אתם רואים זה disabled, אותו דבר לגבי הבלוק, אנחנו נראה את זה, אתם רואים הבלוק הזה הוא למעשה לא מאופשר, אנחנו נראה את הרול הזה למה יצרתי אותו, אבל כרגע שימו לב שהוא grayed out, אדום grayed out זה בלוק disabled, לא, כאילו לא קיים לצורך העניין. אז יש לי שני הרולים, אחד זה ICMP, לא נתייחס אליו כרגע, אוקיי, והרול השני זה הרול הזה שלמעשה מאפשר, הופה, אני כרגע עשיתי disable לרול הזה, בואו נחזור בחזרה, והוא למעשה מאפשר יותר מכל מקום בעולם, שזה הגיוני, אני לא יודע מי פנה לווב סרבר שלי, אוקיי, שיפנו נגיד לכל פורט בעולם, לאפשר לו ל-192.168.1.100, אוקיי? וזה מה שמאפשר לי למעשה לטראפיק להגיע, לעבור מבחינת הפיירוול. נעשה פה apply. עכשיו בואו נלך למכונת כלי, יש פה כמה וכמה בדיקות שעשיתי, כמובן שאני לא זוכר הכל בעל פה. אוקיי, אז בואו נראה, יש מה שנקרא NMAP, זה יוטיליטי שאנחנו נשתמש בו, NMAP ו-HPING, אוקיי, ואנחנו נראה את השימושים שלהם. NMAP, אז פה לדוגמה יש לי בדיקה ראשונה,
שהיא למעשה עכשיו, מה זה הדגל הזה מינוס פי? מינוס פי גדול, סליחה, לא קטן, קטן זה פורט. אם ניקח את השורה הזאת ונריץ אותה, סליחה, זה 14. עוד דבר שאני רוצה לעשות זה ללכת לפה, לבדוק שאין לי את ה-IPS, שזה למעשה המודול שמזהה ההתקפות. אני אסביר עליו עוד מעט, בואו ניכנס, קוראים לו סנורט, הוא לא by default, צריך להוסיף אותו. אתם רואים פה שזה enabled, אני אבטל אותו כרגע לצורך העניין. אקח לו איזה כמה שניות, אני לא רוצה כדי שלא יעשה לי בלוק, אני לא רוצה לעבור ישר לסנורט, ופה אני למעשה מבטל אותו, אני אעשה בו קליר לזה שנייה, וגם לבלוק, צים יש לי, אני כמובן אסביר על כל זה בהמשך. בואו נראה פה את הסנורט אינטרפסס, ואני רואה שהוא כנראה שלא לחצתי טוב. בואו ניכנס ממש לרול ונעשה פה דיסאבל, וזה יפתור לנו את הבעיה. אוקיי, אז כרגע זה דיסאבלד, ובוא נבדוק פה שהוא לא בטעות חסם אותנו עד שעשינו את זה. לא, אין אלרטים, מצוין. ובוא נחזור למכונת קלי שלנו, נבצע שוב את הבדיקה. למעשה הבדיקה אומרת תעשה לי סקן, אוקיי, ל-TCP פורטס, כל ה-TCP פורטס, אוקיי, הוא בדרך כלל עושה לכל ה-TCP עד 1024, שזה כל הפורטים השמורים שבדרך כלל סרברים מאזינים עליהם, ומינוס פי גדול זה אומר לו אל תעשה לי סקנינג ל-host discovery למעשה, אל תראה לי, אבל בוא נוריד אותו כרגע, בוא נראה את הבדיקה הפשוטה הזאת. אפשר לדעת enter, תראו אם ישר הוא הלך, רץ, מצא, ושימו לב כמה אינפורמציה מעניינת יש לי פה. אוקיי, פה הוא עשה גם resolved לשם, אנחנו רואים פה שהוא מצא, אני פשוט הגדרתי את זה, אין DNS name, אבל זה נמצא ב-host name, host, סליחה, הוא פשוט עשה resolve לזה, אנחנו רואים host is up, אוקיי, ושימו לב, משהו מעניין, מעניין מאוד, הוא אומר פה, וזה מונחים שצריך לשים לב, אוקיי, אנחנו רואים פה שהוא אומר filtered ports, מה הכוונה filtered? הכוונה לזה שהוא זיהה שיש device כלשהו, כנראה firewall או משהו כזה, שפשוט לא מאפשר את את התעבורה של המידע. זאת אומרת, זה לא שיש closed ports, אוקיי? זה פשוט שהוא לא יודע, לא נתנו לו להגיע. איך הוא יודע את הדברים האלה? יש כל מיני סוגים של התקפות. שלמעשה אנחנו על ידי, וזה עוד פעם, זה חלק, אני אסביר יותר בסרטונים על החלק התיאורטי, אבל בעיקרון על ידי crafted אנחנו משנים את הפקט. TCP stack למעשה מצפה לדברים לפי ה-RFC. זאת אומרת, הוא מצפה שאם לדוגמה אני שולח לו פקט עם דגל שאומר לו תצפה, אני שולח לו פקט עם sync and knowledge, בלי סינק לפני זה, אוקיי? אז הצד השני למעשה, בגלל שגם עשיתי את ה-acknowledge, אז הוא מצפה שאני אשלח לו reset. אוקיי, reset packet, זה TCP stack נורמלי עושה. בגלל ש-firewall, במיוחד ה-firewall ששמנו אותו במצב הזה, שהוא ב-blocked, שלמעשה הוא לא שולח כלום, הוא פשוט חוסם, עושה drop לפקט, אבל לא מחזיר response לקליינט, אז ה-NMAP יכול לדעת לפי השיטות האלה, שלמעשה יש כנראה device בדרך, אוקיי? הייתי יכול להגדיר גם reject,
ואז למעשה ה-AI מקבל וזה יכול לבלבל את ה-NMAP, אבל יש כל מיני שיטות אחרות. אנחנו בחלק התיאורטי נעבור על דברים שבחלק המעשי אני לא יכול להראות את כל האופציות, אוקיי? אבל זה יותר בחלק התיאורטי, אבל זה דבר חשוב להבין, שרואים filtered. פה אנחנו רואים שהוא גם לקח MAC address, מצא לפי ה-MAC address אפשר לדעת איזה מכונה מערכת לפי החלק הזה, מהשישה בייטס האלה ראשונים, אפשר לדעת מי על מה זה רץ, איזה מכונה זה רץ, איזה, אוקיי, איזה כרטיס וכו'. ופה אנחנו רואים את המידע החשוב מכל, שיש לי open port בפורט 80, TCP פורט 80. אוקיי, עכשיו אני יכול להריץ את הבדיקה הזאת. הנה אתם רואים, יש את הבדיקה הזאת הנוספת שהיא מאפשרת לי למעשה, קודם כל אני יכול לשלוח גם מינוסיו גדולה. מה זה מינוסיו גדולה? למעשה זה אומר תבדוק לי, תעשה סקן לכל הפורט שהוא UDP. אוקיי, אז אנחנו יכולים לידי Enter לראות את המתקדמות שלו. אתם רואים הוא קופץ ל-50%, 56% וכו'. ו-90, ונחכה עוד שנייה. והוא סיים, אבל שימו לב, הוא אומר one host is up, עשה סקן ל-host discovery, אבל לא נתן לי פורט, כי פשוט כנראה אין לי UDP פורט פתוח 80. הווב סרבר שלי הוא פורט 80, על TCP פורט 80. אוקיי, NMAP מינוס A גדולה, SA גדולה, אוקיי, מאפשר לי לשלוח למטה את הסינק אנקנולג', מה שדיברתי קודם, במקום לשלוח סינק לבד. אני יכול לשנות את זה על ידי, כדי לשלוח סינק בלבד, אני עושה על ידי עץ גדולה. אוקיי? עכשיו, זה הצד הזה. בואו נלך לפיירול. ואנחנו כרגע בסנורט, בואו נלך לסטטוס. System Logs. firewall log, ואנחנו מחפשים כאן למעשה המכונה שמתוקף ממנה. אני רואה למעשה שכנראה שהרול הזה לא חשוף. שנייה אחת, בוא נלך שנייה לרולים, firewall rules. אוקיי, נעשה פה, נפעיל את הלוג. אוקיי, אתם רואים דרך אגב, פה אני מאפשר את הלוג פקט, זאת ה-handled by this rule. אוקיי, אז טוב, בואו אנחנו נמשיך בסרטון הבא, כי זה כבר מתחיל להיות ארוך מדי, נמשיך בסרטונים הבאים.